בבלקוני TV. צהריים טובים, אנחנו בבלקוני TV תל אביב. אני מיקה שדה ואיתי רייס קינדר ותקופה חשוכה. היי. היי. אז איזה שיר אתם הולכים לנגן לנו? אנחנו הולכים לנגן את השיר יתומים, שזה שיר חדש. שיר חדש שלא נמצא באלבום החדש. יהיה, תהנו. יהיה, יהיה. אסף, איזה שיר אדיר. תודה לך. תגיד, כשאתה ישן בלילה, אתה חולם את השירים היוצאי דופן שלך? כן. יהיה. וגם הבנתי שאתה עושה כלים קודם כל בבוקר, זה כזה כדי לנקות את הראש מהחלומות בעצם? כן, גם, וגם כאילו אני צריך לאכול ואין לי במה. אתה לא אוכל. לא, אם אני לא שותף כלים, אין לי איך לאכול, כי כל הכלים נוכחים. יש לי צלחת אחת. זה מאוד פרקטי, את האמת. איך עם תקופה חשוכה? אתם נהנים ביחד? יחד.
אנחנו ממש נהנים, אנחנו כאילו ממש, אנחנו עושים ארוחות ו... אנחנו מאוד נהנים. יש צלחת רק בשבילך והם אוכלים כזה על השולחן. אתם מופיעים בקורו? כן. ב-23 לינואר, ב-10. כולכם צריכים לבוא לראות את זה. אני גם... עם האוריונס. וטוב, אנחנו בלקוני טיווי. יש לנו פייסבוק, תיכנסו לשם, כי זה מה שכולם עושים, זה אדיר. שיהיה יום מדהים. וואו! בלקוני טיווי!